גדול גדול גדול. חתול קטן קטן קטן. חתול אמיץ. חתול פחדן. חתול מלפנים. חתול מאחור. חתול לבן. חתול שחור. חתול רזה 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 רזה. חתול שמן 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 שמן. חתול צעיר. חתול זקן זקן זקן. חתול גבוה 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 גבוה. חתול נמוך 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 נמוך. חתול ישר. חתול הפוך. רוצה את החתול? חתול רע. נו נו נו. חתול טוב. חתול יבש. טיף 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 טף טיף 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 טף טף. חתול רטוב. חתול שמח. ייי! חתול עצוב. הוא בוכה. חתול בירח. חתול בכלוב. אוי, איפה חתול? בכלוב. איפה חתול? איפה חתול? הנה חתול. חתול יורד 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 יורד. חתול עולה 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 עולה. חתול בריא. חתול חולה. אפצ'י אפצ'י אפצ'י. חתול ארוך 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 ארוך. חתול קצר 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 קצר. חתול זול. חתול יקר. חתול שם. חתול מלאך. חתול נקי. אני שוטף ידיים. טרילילילילילי. בסבון ומים. טרילילילילילי. והלכלוך מהר מהר בורח. וטוב לי טוב עכשיו וגם שמח. כי אני נקי. וכשאני נקי אני מותק. חתול מלוכלך. אוי, תחסק, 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 תחסק. בוא נעביר עמוד. אתה רוצה להעביר עמוד? בוא תעביר עמוד. תעביר עמוד. הנה. כאן, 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 כאן. בוא נראה מה בא עכשיו. חתול נכנס. בוא נראה את החתול נכנס. נכנס את החתול לתוך הקופסה. חתול נכנס. חתול יוצא, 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 יוצא. חתול יוצא. חתול בתחתית. חתול בקצה. בוא נראה מה עוד קרה לחתול. חתול כאן. חתול שם. חתול מופיע. חתול נעלם. איפה חתול? רגע. חתול. יש עוד הרבה חתולים בעולם, אבל הספר הזה נגמר. נגמר. תם ונשלם. אתה רוצה לדפדף עכשיו בסיפור? כך. הנה, והנה הספר. הספר על החתולים.